שלום שלום, זאת שוב תמי, ובשיעור הזה אנחנו נדבר איך להתנסות במשך 30 יום בקנווה חינם, ובדיוק באיזה צורה כדאי להיכנס, לעשות מנוי, כדי שזה לא יחייב באופן אוטומטי במהלך השנה או בכלל. אז היום אנחנו מדברים על קנווה פרו 30 יום חינם, וברגע שנכנסים באתר, אם תשימו לב, למי שלא מנוי, פשוט אני התחברתי עם חשבון אחר, איפה שאין לי את הפרו, אז מופיע לכם פה 30 יום להתנסות. בגדול, אם עד שאתם לא עושים את זה, זה כל פעם יקפוץ לכם. אז בואו נעשה ניסיון על איך אנחנו מתחברים ומה אני ממליצה לעשות. אז הנה, לוחצים על זה, מקבלים את החלון הזה, ומופיע אחר כך שלב הבא, חלון הזה. ומה שאני ממליצה, לעשות מנוי חודשי ולא שנתי. מסיבה אחת מאוד פשוטה. שחודשי הוא מחייב תמיד חודשי, ובשנתי הוא מחייב סכום ביחד. אז אני בוחרת את החודשי ועוברת לשלב הבא. בשלב הבא אני בוחרת את צורת האשראי שאני רוצה לשים אחרי חודש התנסות, מה הוא יחייב. אבל אני אלמד אתכם פה גם איך לבטל את זה, שזה לא יחייב באופן אוטומטי, במידה ואתם לא רוצים אחרי חודש להמשיך קנווה פרו. אז אני לוחצת על כרטיס אשראי, ואני אבחר פה ואני אמלא עכשיו פריטי אשראי, אבל אני אדלג בצילום על השלב הזה, שלא תראו, כי זה סך הכל פרטים אישיים, ולחצתי על התשלום, וקיבלתי כיתוב הזה, כי בגדול יש לי אותו כרטיס גם במנוי אחר. ואז אני לוחצת על תקופת הניסיון חינם. אז הוא נתן לי בגדול, בגלל שכרטיס מסוים הוא כבר נמצא במנוי אחר, אז הוא לא נתן לי להתקדם עם זה. אז הכנסתי כרטיס אחר וישר קיבלתי את החלון הזה. אז פה הוא שואל כאילו מה תכנונים, אז אני בוחרת אחד מהם, זה לא כל כך משנה. מתקדמים הלאה, וזהו, אנחנו נמצאים במנוי פרו. עכשיו אני מדלגת, כרגע לא, אני לא רוצה להגדיר את הפרטים האלה, ואני נמצאת כבר בתוך המנוי פרו. אבל מה שאני רוצה ללמד אתכם, תלכו בהגדרות אחרי זה, ישר, ותיכנסו להגדרות ואחר כך לחיוב. ומה שאני ממליצה לכם, להגדיר כבר פה שזה לא יחייב באופן אוטומטי, ותכף אני אראה לכם איך עושים את זה. אתם נכנסים פה, ואז או שעושים את העדכון של הפריטי אשראי, או שעושים בטל תוכנית. וכשאתם מבטלים את התוכנית, אז הוא לא יחייב באופן אוטומטי בהמשך. ובינתיים יש לכם קנווה פרו. בהצלחה.